של ניצולי שואה. זו שנה שנייה שהם מכבדים אותנו ומגיעים מחיפה לאקו לראות את ההצגה שהכינה מגמת התיאטרון. התלמידים שמשחקים בהצגה הם תלמידי כיתה י' וי' א'. ההצגה נכתבה על פי סיפור אמיתי של ילדה בשם אנה שחוזרת לוורשה בסוף המלחמה לבית הקברות היהודי, שם היא התחבאה עם קבוצת ילדים. מה שקורה במהלך ההצגה, ההצגה היא כמעט שעה, אתם תראו בעצמכם. עבור האנשים היקרים שיושבים בשורה שלוש, זה טקס מאוד מאוד מרגש במעמד מאוד מאוד יקר וחשוב. אני בטוחה שיש עוד כאלה באולם. גם אני בת לניצולי שואה, הוריי עברו את התופת הנוראה הזאת. אני גדלתי בלי סבא ובלי סבתא, כי גם מצד אבא שלי וגם מצד אמא שלי הסבא וסבתא שלי נרצחו על ידי הנאצים, והרבה מאוד דודים ודודות. צהריים טובים. אני רוצה לחבר עוד כמה משפטים בכלל לשבוע 10 ימים הקרובים. ימים קשים, שערב יום השואה, מחר, היום בערב בעצם, מחר יום השואה בבית ספר, ושבוע לאחר מכן ערב יום הזיכרון. ואנחנו כמדי שנה מקדישים את הימים האלה לאיזשהו סוג של פסק זמן, לתת את הכבוד הראוי גם לניצולי השואה, גם לששת המיליונים שהלכו לעולמם, גם ביום הזיכרון לנופלים, בוגרי בית הספר, בוגרי העיר עכו. ואני אומר את הדברים האלה מתוך תחושה אישית שלי, שכולנו פה מגויסים, גם התלמידים וגם המורים, לעשות איזשהו פסק זמן עם עצמך. ואת כל מה שאנחנו רגילים בתחושות היום-יום שלנו, בהתנהלות היום-יומית שלנו, אנחנו כולנו נרתמים כדי להתייחד גם עם זכר הנופלים ולתת כבוד ראוי לאלה שבעצם שרדו. בשכבת י' למעשה החל ממחר במהלך כמה ימים אנחנו גם ניפגש עם ניצולי שואה תושבי העיר עכו, כדי שעדיין חיים ונאחל להם אריכות ימים, וזה כדי שאתם, הדור שבעצם ממשיך, ידע לקחת את המורשת שלהם לעתיד טוב יותר למדינה. וזה מתחיל מהרגע הזה, בכבוד הראוי שכל אחד מכם ייתן במהלך הבוקר הזה. לכן עבורנו זהו באמת רגע מאוד מאוד קשה ומרגש, ואני מקווה שאתם, דור שלישי לשואה, תכבדו בשקט מוחלט את ההצגה.
חוזרת לשם, אל אותו המקום שבו קבורים אחיי ואחיותיי. אני עומדת שם, על אותה אדמה המכוסה בעלי הסתיו הזהובים של ורשה, אותה אדמה המכוסה בדם, דם של יהודים, דם של ילדים. רוח נושבת בפניי, רוח קרה. אני עומדת שם קפואה, לא זזה. צמרמורת. האוויר עובר בכל מקום בגוף. צמרמורת. אני מתהלכת שם, בתוך השקט השורר סביבי. הרעש היחיד אותו אפשר לשמוע הוא ציוץ הציפורים. אותם ציפורים שמנגנות מנגינה. מנגינה עצובה על אותה ילדות תחת צל התופת והאימה. אותה ילדות תחת שמיים שחורים שנחתכים ברעש המטוסים הגרמנים. שמיים ללא עננים, ללא ציפורים, רק מטוסים, הרבה מטוסים. הייתה זו ילדות של תפילות, של שאלות. אני זוכרת אותנו, הילדים, מביטים למעלה וזועקים, איפה הוא? איפה אלוהים? אני מתהלכת שם, תחת צילם של עצים מרומים, עצים שהזדקנו עם השנים. הם ודאי זוכרים הכל, אילו רק היה להם קול. אולי הם היו מספרים על היום שבו הגעתי לכאן. ילדה קטנה עם צמה ארוכה ויפה, עיניים שאפשר לראות הכל דרכן. אני הייתי רק בת 10, בלי אמא ואבא, בלי אחותי הגדולה. הייתי כאן לבד, יחד עם עוד ילדים יתומים ומפוחדים. אנחנו רצינו בסך הכל לחיות, אז קברנו את עצמנו בעודנו חיים בתוך בית קברות. ורשה, 1943, בבית הקברות שברחוב הקופובה. היה זה סתיו. ילדים, יש פה ילדים, יהודים, כמוני. אפשר להסתתר כאן? אני מתחננת, הם יהרגו אותי. בגללך יגלו אותנו ויהרגו אותנו. תסתלקי מכאן. מה קורה לכם? אסור לנו להשאיר אותה שם בחוץ. היא יהודיה כמונו. בואי. כשירד הלילה אני אלך. את יכולה להסתתר. כאן את תהיי בטוחה. בינתיים. איפה התנופת הזאת? היא רצה מהר, היהודיה. או, איזה מהר. שהיא תתבוס לי בידיים. היא כבר לא תרוץ כזה מהר. בטח נורא עייפה אחרי מרדף שכזה. היא בטח נורא צמאה. אולי כמה פירורים של לחם יבש יספקו אותך. צריך לתאר את כל העיירה. אסור להשאיר כאן אף אחד. נלך. אין כאן איש. זה בסדר, אתם יכולים לצאת. הם הלכו. שמור אלוהים על אלינה. מי זאת אלינה? זאת אמא שלך? לא. הם נכנסו אל הבית וגררו אותנו מהשערות אל תחנת הרכבת. כשהגענו לשם, אחותי הגדולה אלינה סירבה לעלות על הקרון. היה זה משלוח לאושוויץ. שם, אל הארובות. שם שורפים בגדים, שאלתי? והגרמניה נע. שם שורפים יהודים. שתקתי. אחותי אלינה אחזה בידיי וצרחה לי, אל תעלי. היא לא נכנעה.
אז הוא כעס נורא הגרמני ותלש את עצמות שלה. אותן צמות יפות וארוכות. כואבת ומדממת היא עלתה על הקרון. הנחתי את ראשי על החזה החם שלה. הדמעות הרטיבו את השפתיים שלי, שהיו סדוקות וצמאות לטיפת מים. ריח השתן והצואה לא אפשרו אוויר לנשימה. אלינה חיבקה אותי. נתנה נשיקה ודחפה אותי עד שעמדתי על הכתפיים שלה. כולם צעקו, הושיטו ידיים, אבל היא התעלמה. היא זייתה חלון קטן למעלה ודחפה אותי לשם. בואי תצעקתי. תקפצי, צעקה בחזרה. תמצאי את אמא ואבא ותגידי להם שאני אוהבת אותם, ובקרוב מאוד ניפגש. את זה היא כבר לא שמעה. התגלגלתי במורד פסי הרכבת. כשהתיישבתי, הרכבת הייתה נקודה בקצה האופק. ואיתה אחותי אלינה בדרכה לאבא ואמא. נשארה שם לבד. קרחת. בלי קול. סלחי לי אחותי הגדולה. הוציאו אתכן ממקום המסתור? אם רק לא היו מגלים אתכן. יכול להיות שהייתן מצליחות לעבור את המלחמה בשלום. איפה הסתתרתן? אצל פאולינה. אותה פולניה רחמנית. היא הייתה חברה טובה ביותר של הוריי. אז אולי היא לשנה לגרמנים. לא היא. היא הייתה טובת לב. כשאימא הייתה עובדת במתפרה, ואבא במחסן העצים, היא הייתה שומרת עליי ועל אחותי הגדולה. ריח הבישולים שלה. כל כך אהבתי את ריח הבישולים שלה. אני רעבה, כואבת לי הבטן. אבל הרי אומרים שהפולנים והנוצרים עוזרים לגרמנים. הם מצביעים על מקום המסתור של היהודים. לא כולם כאל. אבל הייתה שם אחת כזאת, מלשנית. היה לה שם שאני לא מסוגלת לשכוח. סטפניה. היו לה עיניים רעות. אף אחד לא אהב אותה בעיירה. היא הייתה חטטנית עוד לפני המלחמה. אפילו פאולינה לא אהבה אותה. אך, פאולינה. פאולינה הייתה פולניה רחמנית. היא טיפלה בי ובאחותי. אני כל כך, כל כך אהבתי אותה. אבל גם פחדתי, כי הייתי ילדה מרדנית, ופאולינה לא אהבה את זה. אני עדיין רואה את עצמי שם. יושבת ליד אחותי הגדולה אלינה. שם, בדירה הקטנה שבוורשה. מתי אמא ואבא יחזרו? בקרוב. משהו בפנים שלה. משהו בפנים של אלינה אמר לי שזאת לא האמת. אנה, אני אמרתי לך לעולם לא להסתכל מהחלון, ילדה. אנה. את רוצה שלשינו עלינו, זה מה שאת רוצה? היא לא יכולה לסכן את החיים שלנו ככה. אני מצטערת, פאולינה. היא לא מפסיקה לשאול אותי אם אבא ואמא יחזרו. מה אמרת לה? בקרוב. היא מאמינה שיבוא יום והיא תפגוש אותם שוב. היי, מה היא רוצה? ילדה קטנה שזקוקה להתרוצץ. לשחק. בגילה? בגילה אני שיחקתי בחוץ. הלכתי לסרטים. חיבקתי את אמא שלי. היה לי אבא. ולה? לה אין. קשה לה. כן. קחו, הסקתי מהתוכל. אני שונא דג מלוח. אנה. אין גבינה? אנה הקטנה. את צריכה לאכול מה שיש, מתוקה. עלינו להודות לקדוש ברוך הוא על מעט המזון הזה. ולך, פאולינה. יקרות שלי. אני אשמור עליכן כאילו ואתן הבנות שלי. ברטה היפה והגבוהה. ראובן החכם, היו לכם הורים. הם יחזרו בקרוב. אבא יותר חזק מהגרמנים. אלינה אמרה. כן. שמעת על משפחת פינקל? אסרו אותם. מילשין? מילשין, ומה זה משנה? חסר? ואם את תמשיכי להציץ, ילדה. רציתי לנשום קצת אוויר. זה אבא ואמא, הם הצליחו. מי שם?
תפתחי, סטפניה. אני מקווה מאוד שהיא לא ראתה אותך, אחרת זה נגמר. אני לא אתפלא אם היא זאת שואלת שאלה על משפחת פינקל. אנה, אנה, בואי מהר למרתף. אני רוצה לראות את אמא ואבא. הם לא יחזרו עוד. הם כן. הם לא. הם כן. הם לא. הם מתו. אנה, עכשיו מספיק לבכות, בואי מהר למרתף. אני בחיים לא אשכח את היום הזה שבו נשמע דפיקה בדלת. ואז היא עמדה שם. מה שלומך? הכל בסדר, ואת? עייפה. אי אפשר להירדם כאן מרעש הפצצות. כל יריעה מחרישה אוזניים. את לא שמחה? בקרוב ורשה תהיה מטוהרת מיהודים. אני מאושרת. זה כבר 10 שנים שאנחנו גרות דלת מול דלת, ואף פעם לא דפקת בדלת הזו ושאלת לשלומי. לא כל כך יפה להשאיר אורחים בחוץ, את יודעת. בבקשה. קרה משהו? מה את מחפשת? שום דבר. אני עברתי פה ושמעתי. אפילו כשהיינו עולות ונתקלות אחת בשנייה בחדר המדרגות, חוץ ממבט חטוף לא היינו מחליפות אפילו מילה. עכשיו כשיש מלחמה, עלינו להיות מאוחדות. כולן. הגרמנים עושים עבודה יסודית, מנקים את השאריות של הזבל. עכשיו נוכל לחיות כאן רק אנחנו, מבלי ששום תינופת תתרוצץ בין הרגליים שלנו. כן. את לבד כאן? כבר שנים שאיש לא ביקר אותי מאז מותו של בעלי. שמעתי קולות. קולות? שמעתי אנשים מדברים. קול רך של ילדה. אין לי ילדים. היום בחלון ראיתי ילדה מביטה. היה נדמה לי שזהו החלון של חדרך. אין כאן איש חוץ ממני ומהצל שלי. אני מקווה שאת לא מסתירה כאן יהודים. איזה שטויות את מדברת? שאני אחזיק את התינופת? כאן לא תדרוך כף רגלו של יהודי. לא ילדה ולא אישה. צריך לשרוף אותם. לקבור אותם חיים. כן. אתמול אסרו את משפחת פינקל. כן, שמעתי. מילשין. מה זה משנה? כן. טוב עשתה, מלשנית. הרגו גם את הפולניה שהסתירה אותם. באמת? כן. הגרמנים הורגים גם את מי שבוגד. רצית עוד משהו? לא. אני מבינה שהביקור שלי לא מצא חן בעינייך. את לא רגועה. אני הולכת. שלום. ועוד משהו קטן. תיזהרי. אני ואלינה ישבנו במרתף המאובק. לא זזנו, לא נשמנו. זה נכון? אין לי אמא ואין לי אבא? זהו. זה נגמר? אלינה ישבה שם וחיבקה אותי. היא לא דיברה. היא רק בכתה בכי חרישי. בכל עת אחזנו אחת בשנייה והתפללנו, כי ידענו שאולי זה הסוף אם באמת גילתה סטפניה את מקום המסתור. קדימה, בנות, מהר לצאת. קדימה. אני מצטערת, יקרות שלי. אתן חייבות לארוז מהר מזוודות ולברוח מכאן. אני לא אתפלא אם הסטפניה הזאת תחזור והפעם בליווי גרמנים. סלחו לי. לא עברה שעה וכבר חזרה סטפניה, מלווה בחייל גרמני. חשבת שלא ידעתי בוגדת? אני יודעת הכל. הנה הם כאן, כל רך של ילדה. תראו מה יש לנו כאן, שתי יהודיות קטנות וטהורות. בוגדת! לא, בבקשה, לא. אל תעשה את זה, אני מתחננת. חוש ואת כל הרעיתים! נחרים להכל! בוגדת! Mm-hmm.
מהשערות. הוא צעק עליה, בוגדת, בוגדת. ואז הוא ירה בה. כדור אחד בראש שלה. כדור אחד. ודי, נגמר. אל תדאגי. כאן כולנו משפחה אחת. כשתסתיים המלחמה, תוכלי לחפש שוב. אין מה לחפש יותר. הם כבר רחוקים. אבא אמר תמיד, אנה הקטנה, תהי חזקה. אל תתני לגרמנים להביס ילדה מרדנית שכמוך. את צריכה לחיות, כדי שיהיה מי שיספר. תקיימי את ההבטחה. נשבעת? נשבעת. תסתכלו על השמיים. השמיים שחורים. אין עננים. אין ציפורים. רק עשן סמיך. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ויאמר אלוהים יהי אור, ויהי אור. וירא אלוהים את האור כי טוב. ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום, ולחושך קרא לילה. ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד. אז אנחנו בעצם בימים שלפני בריאת העולם. מתי לדעתך הוא יברא את האור? האור קיים. אז איפה הוא? למה נדמה שהכל חשוך? על איזה אור אתה מדבר? הכל חשוך. אם האלוהים הזה שלך קיים. אז איפה הוא כשצריך אותו? להאמין, רבקה. להאמין. באקציות ראיתי המון כאלה שהאמינו. זה לא עזר להם. מה יש לך שם? מה את מסתירה? אני ידעתי שהיא מסתירה משהו. חתיכת לחם. החלק לכולם. בוא, זה הלחם שלי! קצת לחם, בבקשה. מוציא לחם מן הארץ. אמן. אני לא חושבת חתיכה? נשארה לי רק החתיכה שלי. אני רעבה, כואבת לי הבטן. בואי, תלך לגנוב אוכל מהכפרים. אל תלכי סופי, זה מסוכן. קחי בלה. לא רעבה? לא. יש לה גוף קטן ורזה. אני לא רעבה. תודה. איפה גנבת את הלחם? כשהסתתרתי ביער, התגנבתי למטבח של עיקר אחד. לא פחדתי. עשיתי הכל כדי לשרוד. נלך לגנוב אוכל מהכפרים! אני רעבה. למה את לא מדברת? התמונות מהמחנה. אני לא מצליחה למחוק אותן. את לא היית שם. הלוואי. הלוואי והייתי מצליחה לברוח כמוך. ככה לא הייתי עוברת את האיסורים האלה. יש כאלה שאומרים שהחיים במחנה יותר טובים מהחיים בגטו. יש שם מקלחות ומים חמים. ואם את עובדת קשה, את מקבלת מרק... הלוואי. הלוואי היו כאלה החיים שם. לא אשכח את היום בו הגענו על מחנה הריכוז. בחיים לא חשבתי שאצליח לחמוק מן המוות ולקחת את בלה הקטנה איתי. בחיים לא חשבתי שאפגוש את אמא. אמא שהייתה כל עולמי. השנה הייתה 1941. היה זה קיץ. חום כבד. שרר במחנה. רק חצי קילו תפוחי אדמה?
תמשיכי לעבוד! הוא עמד שם, הנאצי. היה לו מקל. אם רק היה מצליף במישהו. סימנים היו נשארים ימים שלמים. מים, מים! כבד! סלח לי אדוני, אנא ממך, קצת מים. כאן רק החזקים שורדים. מה אתה, יהודי, שלד מתפורר? מתקדמת העבודה? בסדר, חוץ מהיהודי הזה. אנא ממך אדוני, קצת מים. אגב, מלא פצעים פתוחים, שורף. מים? בבקשה, לרוויה. תודה לך אדוני, תודה לך. אתה מכתיב לי את הנעל, תינופת. לא, בבקשה, עזוב אותו. מי את? עצפנית, את יודעת? אבל את יפה, טהורה. קשה למצוא היום יהודיות טהורות. כולכם מלוכלכים, מטונפים, מעוותים, אבל את, תסתכלי עליי. שום... כמה. בת כמה את, ילדה? הוא הולך לעשות לה את מה שעשו לי. שקט! השתתקת? יבש. עכשיו תגידי לי בת כמה את? 15. את רעבה? לא. את משקרת! אקח אותך אליי הביתה ואתן לך לטעום מכל מה שתרצי. ומה תרצה בתמורה? אני? תמורה? אני פעם ביקשתי ממך תמורה? את חכמה. לא, לא, בבקשה, עזב אותי! לא! לאן הוא לקח אותה? מה הוא יעשה לה עכשיו? היא הולכת למות. ככה כל לילה. הוא היה גורר אותי. גורר אותי מהבלוק אל תוך הבית שלו. הוא הבטיח שהוא יעזור לי לברוח. הוא הבטיח, ואני האמנתי. כן, האמנתי לו. חלמתי על חופש. האמנתי לו. עכשיו? עכשיו זה התור שלה. מסכנה. הייתי מעדיפה לרוץ לגדר החשמלית. פשוט לגעת בה ולישון. קוראים לי מריה. אני גרה בכפר קטן ליד לובלין. אני נוצריה. הולכת כל יום ראשון לכנסייה. יהודים? לא, לא גרו בכפר שלנו יהודים. ושמענו עליהם. הרי היהודים רצחו את אדוננו ישו. אז ברור שתמיד שנאתי יהודים. אף פעם לא ראיתי אותם ממש. אבל פעם סשה אחי הביא הבית הספר. והיו שם כל מיני יצורים מפחידים. כששאלתי אותו מי אלה, הוא ירק ואמר, ז'ידים, יהודים. כשהתחילה המלחמה, פתאום כולם התחילו לדבר עליהם. דמיינתי אותם כמו שדים כאלה, כמו היצורים המפחידים מהספר שסשה הביא. עם בגדים שחורים, רזים, מניים גדולות. רעות ומפחידות. אני תמיד פחדתי מהם, כי שמעתי שהם חוטפים ילדים נוצרים והורגים אותם. ליד הכפר שלי עוברת מסילת הרכבת, וכשהתחילו הרכבות לנסוע למזרח, רצנו כל הילדים של הכפר לחכות להם. היינו עומדים ליד המסילה. סשה אחי היה מחכה עם חברים שלו, עם הקלעים שהם הכינו בעצמם. והיו קולעים אל הרכבות ומקללים אותם. לפעמים... לפעמים הייתי רואה את הפרצופים שלהם מתבוננים דרך החלונות הקטנים. לפעמים... ידיים מושטות, כאילו הם ביקשו.
שניתן להם משהו. תראו את המשלוח הזה. הם יהודים כמונו. זה יציל אותנו. זה נס. הם יהודים, כמונו. תראו אותם. מורידים אותם כמו בהמות מהקרונו. גופות. המון גופות. לא. זאת ה? ליזה, לא לשם. זה הכי יקום. מה? אבא. ליזה, לא לשם. אבא. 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 די! זה רק בדמיון שלכם. תפסיקו. אתם רואים את העשן? מהארובות האלה. זה אמא שלי. זה אבא שלך. זאת אחותך הקטנה. תפסיקו להתכחש. זה לא משנה כמה נתפלל, כמה נעבוד. מחר? מחר אולי גם אנחנו נצא מהארובות האלה. שני טורים. לינקס. רייך. יודן ראוס. שנל. שנל. כך עברו עלינו חודשים של רעב. מכות. השפלה ומחלות. עבדנו רועדים מקור כשכותון את הפסים הדקה לגופנו. עייפים ומפוחדים. כל לילה העירו אותנו לסלקציה. לצד ימין שלחו את אלו שנראו חזקים. לצד שמאל שלחו את החלשים. את החולים. הם נשלחו למוות לתאי הגזים. רבים נשברו, התפללו למוות. אבל אני ניסיתי בכל כוחי להישאר חזקה. פשוט לשרוד. לא, בבקשה, עזוב אותי! צבי כאן! את עדיין רעבה? כן. יהודיה? נכנסנו על הבית שלו, שהיה במרחק 2 קילומטר מהמחנה. הוא הגיש לי מרק חם. אכלתי. הייתי רעבה. ואז הוא קרא למשרתת שלו, שתפנה את הכלים. נכנסה ועמדה שם. בתיאבון. ובסוף תקבלי גם קינוח. סבת? יופי, גם אני צריך להרגיש סורה. בואי לחדר. מה יש לך, סקנה? את לא יודעת להחזיק מגש וטופש. תנקי את הכל. תעזוב אותה. תשחרר אותה. תעשה בי מה שאתה רוצה. אתן מכירות? לא. כי האמת היא שאתן די דומות. לא, אני לא מכירה אותה. את מרחנת עליה. אני לא ראיתי אותה אף פעם. קח אותי, עשה איתי מה שאתה רוצה. אני אישה, היא ילדה. אם כך? לא. בבקשה. לא. תקי אותה. לא. נו! תעניקי לי רגע של אושר רצוף. לא, אמא! לא, אמא! לא, אמא, בבקשה! לא, אמא, בבקשה, לא! אני לא! אני לא אמא שלך! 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 בסדר, בסדר, בסדר. אם כך מספיק. לא, אמא! לא! אתן היהודיות כולכן כל כך דומות. לא! עכשיו בואי, הכינוח שהבטחתי!
חשבתי על ילדות מאושרת, על חיים טובים יותר, על הימים, אלו שלפני המלחמה. חלום חלמתי לי מזמן, תקוות חיי כמו אור זורח, חלמתי אהבה בלי די, חלמתי אלוהים סולח, הייתי צעירה תפילות בבית הכנסת יחד עם אבא. כל כך אהבתי לשמוע אותו מתפלל. אפשר היה לשמוע את הקול שלו מהדהד בכל העיירה. כשהתחילה המלחמה, תוך מספר ימים היינו תחת כיבוש גרמני נאצי. יהודים אינם ניסו להסתובב ברחובות. הם נעלו את עצמם בבתים, וגם שם המקום לא היה בטוח. צבא גרמני השתולל בעיירה, התעלל ביהודים. במיוחד הם נהנו לחתוך זקנים, פאות, ולעיתים גם פיסות אור מפניו של היהודי. אבי היה רב גדול. כשסגרו עלינו את חומות הגטו, אסרו על היהודים להסתובב בלילות, ללכת על המדרכות. כשראינו גרמני היה עלינו להרכין ראש. היינו מושפלים כל כך, אך לא אבא, הוא לא. הוא סירב לציית לצווים הגרמנים. רק לחוקי התורה אני אציית. אלוהים ישמור עליי. אלוהים מילותיו. יהודים, יהודים יקרים, זהו ערב חג, חג הפסח. תצאו מהבתים,
אל תפחדו מאף אחד, במיוחד לא מהגרמנים האלה, יימח שמם. יהודי? לא שמעת על הצו? איזה צו? צו שאוסר על יהודים ללכת על מדרכות, לנסוע בחשמליות, תוריד את הראש! יהודים, צאו מהבתים! מה נשתנה? יהודי מלוכלך! מה נשתנה? זה ערב חג הפסח. בכל שנה נשאר את שיר, מה נשתנה? איפה אבא? הוא עדיין לא חזר. כולם מברכים, קוראים אגדה, מברכים על מעט המזון שהשיגו. הגרמנים לקחו הכל. אין יין, יש מים, וגם זה בקושי. איפה אבא? אני רוצה להשאיר את מה נשתנה. פתאום שמעתי צרחה. שמעתי אדם צורח, שמע ישראל. הבטתי מהחלון הפונה לכיוון הרחוב. היה זה אבא. רצתי אליו, חיבקתי אותו. החולצה שלו הייתה מלאה בדם. וכל הפנים שלו חתוכות. הוא שכב שם ובכה. בחיים לא ראיתי את אבא בוכה. שאלתי אותו, מה נשתנה הלילה הזה, אבא? למה בלילה הזה, אבא? מה נשתנה הלילה הזה? הוא שכב שם וענה. עבדים היינו. עבדים. בגטו ורשה היה מוישלה, מוישלה אחרון שנותר בגטו ורשה. שואל את אבא, מה נשתנה? שואל ארץ שמיים נודם לו הטבל שרפים היסו ורדה וחיל והאב האבא רוצה לענות עבודים היינו מוישלה אומר אבי היקר עוד קושי אחת לי משלי ואי אבא לא ידע, לא ידע, לא ידע אם אחיה
נחיה. אך תמיד, תמיד יהיה עוד מושל בעולם, שישאל את אבא את מה נשתנה. איני יודע אם נזכה לחיות, אבל זאת אני יודע, כי בשם קודשך נשבעת שלא לנסות להשיג תרופה לבלה. זה איך? זה מסוכן. היא קודחת מחום. בלה, שמול הלך להשיג לך תרופות. את תשתי אותם ותרגישי הרבה יותר טוב. ומה אם זה לא יעזור? אל תגידי את זה. תפסיקו להתכחש לנורא ביותר. גשם התחיל לטפטף, ושמואל עדיין לא חזר. כולנו כבר חושבים את הרע מכל, כי טוב כבר לא יהיה לנו. סופי מחבקת את בלה, אחותה הקטנה. היא המשפחה היחידה שנשארה לה. כולנו מצטופפים סביבה, מחבקים אותה, מחממים את גופה הקר. והיא רק מביטה בנו עם העיניים הדומות שלה. לאט לאט הן נעצמות. דפיקות הלב שלה הופכות איטיות מרגע לרגע. בלה, מסכנה. אמא, בלה, אמא, סופי. בלה! לא! לא, בלה! לא! בלה. אני מצטער, לא הצלחתי למצוא שום תרופה. כבר מאוחר מדי. התגדל והתקדש, אומר הבא. ועלמה דיברה כירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פוקנה ויקרב משיחי. בחייכונו ביום חונו, בחיי דקול בית ישראל, בעגלה ובזמן קרב, ואמרו אמן. הם באים! תברחו, הם באים! למה אף אחד לא שומע אותי? תברחו, תברחו! שקט, אני שומע צעדים! תראו מה יש לנו כאן. סוף סוף מצאנו את מקום המסתור שלכם. תור אחד! לא, לא! קדימה, קדימה, יותר מהר! שנאל, שנאל! אל תלכו, הם יהרגו אתכם! הם יהרגו אתכם, אל תלכו! לא, הם יהרגו אתכם! סופי! סופי! אולגה! בלה? רבקה? איפה אתם? תצאו, הם יהרגו אתכם! סופי, שמואל! הם יהרגו אתכם! רבקה! הם יהרגו אתכם! סופי! איפה אתם? רבקה! התוגה הזאת אילמת, הכאב זורם מדם, שולחנות רכים יעידו, חבריי מתים כולם. כאן דיברו הם על המרד, כאן הוצדה הלהבה, כאן זימו על אור השחר, אור השחר שקבע. כאן פיקחו את העיניים וראו עולם נולד באוזניים. זמר המתנגן
עובד השם, אבל חברים טובים סלחו לי שאני עדיין חיה. התוגה הזו אימנת, הכאב בתוך אורכי, רוח רפאים בדלת, נהמתים בחלונות, שולחנות ריקים ירעידו את זוכרי הזיכרונות. תודה רבה שבאתם, תודה רבה שבאתם. בהצגות הראשונות שלי, גם ההורים שלי ישבו פה, ואפילו את ההצגה הראשונה שעשיתי לפני 34 שנים, עשיתי לה סיפור שלי, כאילו כמו הילדה שגדלה בבית עם כל הסיפורים. אני זוכרת שאימא שלי ישבה פה וכל כך בכתה. אז בשבילי זה בכלל ככה שכבר ההורים לא חיים, וזה נורא קשה. תודה לכם. ביי. אין מילים. תודה לכם. באמת אין מילים. אין מצב שאני אתרגש ככה. אתה מדביק את המצלמה לפעמים. אלה, נכון, בקים. זה מטען רגשי דבר. איך שהלכת, חיבקתי אותה, שהלכת דיסקוטו. אבל הייתם באמת מדהימים. כל הכבוד. טוב, שיהיה לכם פחות להלאה. תשחקו גם מצבות שמחות. קדמנו מאוד. כאילו היה כזה יותר רץ, ביטו יוד, ביטו כיסא. כן, לא היה תפסיקו. אוי, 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 אוי.